נזיר דף ה', hey, מתחילים בעזרת השם, דף ד' עמוד ב', ארבע שורות מלמטה, במילים הוא נזיר עולם. מסופר בספר הנהגות ופסקים של זקני הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, זכר צדיק לברכה, שכשהיו באים אליו לעשות חלקה, לגלח את שערותיהם של אותם ילדים שהגיעו לגיל שלוש, שבאו לעשות פאות, הוא היה מורה. לקחת את השיער, לשקול כמה הוא שוקל ולתת את המשקל שלו בכסף או בזהב למטרות של צדקה. בספר סגולות ישראל, אות ש', סעיף קטן צדיק ז', מביא שיש בזה סגולה שהבן יהיה חכם בתורה וירא שמיים ויאריך ימים טובים. המקור של הסגולה הזאת כבר מובא בספר תשובות הרדבז חלק ב' סימן תר"ח, והוא מביא שכבר מצינו זאת באבשלום שהיה נזיר, כמו שכתוב בספר שמואל ב', פרק י"ד פסוק כ"ו, שהגמרא מיד מביאה את הפסוק הזה כדי לבאר את מה שלמדנו במשנה, שאדם שמקבל על עצמו להיות נזיר לעולם, אם השיער שלו כבר הכביד, הוא יכול להקל ולהוריד את השיער בתער. ונשאלת השאלה איך הכתיב, איפה מצאנו שאפשר להקל כשהכביד שיערו להוריד את זה בתער? דתניא ברייתא, רבי אומר עליו שלום, בנו של דוד המלך, נזיר עולם היה. קיבל על עצמו נזירות לעולם, שנאמר ויהי מקץ ארבעים שנה. הגמרא מעמידה שזה היה אחרי שעברו ארבעים שנה מהיום שעם ישראל ביקשו עליהם מלך. ויאמר ושלום אל המלך, אל אביו דוד המלך. אל חנה ואשלם את נדרי אשר נדרתי להשם בחברון. איזה נדר. מבארים תוספות שהתנא כאן של הברייתא משמע לו שסתם נדר הכוונה נזירות והוכחה נוספת שזה הכוונה לנזירות מזה שכתוב כאן בהמשך שאבשלום היה מגלח אחד לשנים עשר חודש שנאמר נראה את הפסוק הפסוק אומר שם זה הפסוק שמביא גם התשובות הרלבך, הרדבז כדי להוכיח שיש מקור למנהג הזה לשקול שיער שגוזזים ולהביא את המשקל בכסף או זהב למטרות צדקה. כתוב עליו שלום ובגלחו את ראשו, והיה מקץ ימים לימים. ההמשך כתוב, אשר יגלח כי כבד עליו וגילחו, ושקל את שיער ראשו, כמה היה המשקל? 200 שקלים באבן המלך. והרלב"ג שם כותב, שאחד הפירושים היה נותן משקלם, כסף או זהב, לבית המקדש או לעניים. אז אם כן, הפסוק הזה, יש בו מקור למנהג שמתי שילד בן שלוש עושים לו חלק, הם מגלחים את שערותיו ומגדלים לו פאות, לוקחים את השיער, שוקלים אותו, ובאותו משקל של השיער מביאים בכסף או בזהב ונותנים ממנו צדקה. אבל על כל פנים רואים כאן שאבשלום שהיה נזיר, נזיר עולם היה מגלח ויהי מקץ ימים לימים. מה זה ימים לימים? ואליף, לומדים גזרה שווה, מה שכתוב כאן אצל אבשלום ימים, ממה שכתוב ימים מבתי ערי חומה. שאם אדם, בזמן שכל אחד מעם ישראל נמצא בנחלה שלו, כמו שהיה מתי שיהושע בן נון הכניס את עם ישראל לארץ ישראל וחילקו את ארץ ישראל לשבטים וכל שבט היה לו נחלה, וכל אחד מבין השבטים היה לו חלק בתוך אותה נחלה. אם אדם היה מוכר בית במקום שהוא מוקף חומה, כמו למשל בירושלים, גם אם זה לא בנחלה שלו מזמן יהושע בן נון, על כל פנים בזמן שנוהג היובל, אדם מוכר בית בעיר מוקפת חומה, אומרת התורה, שבמהלך 12 חודש הראשונים הוא יכול לגאול ולקנות בחזרה את הבית. מה האטם בבתי הרי חומה כתוב שם ימים תהיה גאולתו? זה הכוונה ל-12 חודש. אף כאן אצל אבשלום שכתוב שהוא גילח ויהי מקץ ימים, זה הכוונה כל 12 חודש. זה דעת רבי. רבי נאוראי אומר אבשלום היה מגלח אחת לשלושים יום, כמו שנראה בהמשך את הטעם, מניין לומדים את זה. רבי יוסי אומר, אבשלום היה מגלח מערב שבת לערב שבת. הוא היה נזיר, אבל הוא היה מסתפר כל ערב שבת. שכן, הוא הרי היה בן של דוד המלך, ומצינו בבני מלכים שמגלחים מערב שבת לערב שבת, ואם הוא לא מתגלח מערב שבת לערב שבת, זה כבר נקרא יכביד שערו. מה הייתה עמד הרבי? מנין הוא לומד שמגלחים פעם בשנה? יליף מבתי ערי חומה. שואלת הגמרא, והרבי יהודה אמר על הפסוק ימים תהיה גאולתו שכתוב לגבי בתי ערי חומה, אין ימים פחותים משניים. הכוונה שאי אפשר למי שמכר בית בעיר מוקפת חומה, מיד באותו יום לקנות בחזרה את הבית מהקונה. אלא רק אחרי שעוברים יומיים מהמכירה. וזה הכוונה, ימים תהיה גאולתו. אתה לא יכול לקנות בחזרה רק אחרי שעברו לפחות שני ימים. אז אם כן, אולי נלמד מהגזרה שווה ימים ימים, שכתוב כאן וכתוב אצל אבשלום, אולי נלמד שאבשלום היה מגלח פעם ביומיים. מתרצת הגמרא, היי גזרה שווה שרבי למד על אבשלום, משום כובד גמיר, כי כתוב כי כבד עליו. עשה <laughs> משני ימים, לקה כובד, לא... גודל עדיין שיער כדי שזה יהיה יכביד עליו. ומסתבר שהגזרה שווה הולכת על שנה, כמו המשמעות של הפסוק, שאחרי היומיים, שביומיים הראשונות, הראשונים אי אפשר עדיין לקנות בחזרה את הבית, אבל אחרי יומיים אפשר לקנות את הבית למשך שנה. זה גם כן לומדים ממה שכתוב ימים, שזה הכוונה מכאן, מה-12 החודש האלה, שאפשר לגאול בהם עדיין את הבית. לומדים גזירה שווה שמה שכתוב שהכביד שערו של אבשלום היה אחרי 12 חודש. שואלת הגמרא והיימה, אולי נאמר שאבשלום היה מגלח פעם בשתי שנים, נכתיב אצל פרעה תחילת פרשת מקץ, והיא מקץ שנתיים ימים, אז אולי נלמד גזירה שווה ימים שכתוב אצל פרעה לימים שכתוב אצל אבשלום, כמו שאצל פרעה זה היה שנתיים, ככה גם אצל אבשלום זה היה פעם בשנתיים. עונה הגמרא דנים ימים שאין עמהם שנים. עדיף ללמוד עליו שלום שכתוב אצלו בפסוק ימים ולא מוזכר שם שנים ממה שכתוב לגבי בתי הרי חומה שגם שם כתוב ימים שאין עמהם שנים. כתוב שם ימים לא כתוב שנים. ואל יוכיח הפסוק הזה שנאמר אצל פרעה שבכתוב ימים כתוב שם גם יש עמו גם שנים כתוב שנתיים שנים שנתיים ימים. שואלת הגמרא ואימה אולי נאמר שאבשלום היה מגלח פעם בשלושים יום, נכתיב על הבשר, שעם ישראל אכלו במדבר, שהם התלוננו שאין להם בשר ויש להם רק מן והם רוצים שהקדוש ברוך הוא יביא להם, הקדוש ברוך הוא שלח להם בשר, אז כתוב שהם אכלו את זה עד חודש ימים, אתה רואה שחודש קוראים לו בתורה ימים, אז אולי מה שכתוב אצל אבשלום ימים, הכוונה כל חודש הוא היה מגלח את שערותיו, עונה הגמרא, דנים ימים שאין עימהם חודשים, מימים שאין עימהם חודשים, אצל אבשלום. בבתי הרי חומה כשכתוב ימים לא מוזכר שם גם חודש. לעומת זאת, כאן לגבי הבשר, ואל יוכיח זה שכתוב אצלו אמנם ימים, אבל כתוב חודש ימים, שיש עימו חודשים. אז אם כן לומדים שאבשלום היה מגלח פעם ב-12 חודש, גזירה שווה בין מה שכתוב כלפי אבשלום לבין מה שכתוב לגבי אדם שמוכר בית בבתי הרי חומה. שואלת הגמרא מי אמר שימים הכוונה פעם בשנה, ואימה אולי הכוונה פעם בשלושה חודשים. ונלמד את זה מאחה, מהפסוק הכואב שנאמר אצל הבת של יפתח הגלעדי שיצא להילחם והוא הבטיח שהוא ינצח במלחמה, הראשון שיצא מפתח ביתו, הוא יקריב אותו קורבן. הוא התכוון, הבהמה הטהורה הראשונה שתצא מפתח ביתו, גם אם היא תהיה מאוד מאוד יקרה, הוא יקריב אותה קורבן. אבל ענו לו שלא כהוגן, ונזדמנה לו ביתו, והוא בחוסר ידיעת התורה שהייתה בו, לא הלך להתיר את הנדר, אלא לקח את ביתו, ואמר לה שהוא הולך להקריא לו את הקורבן. והקדוש ברוך הוא מאוד כעס על המעשה הזה, ונגד התורה מה שהוא עשה, אבל בכל אופן כתוב שם, שהיא ביקשה ממנו, הבת של יפתח הגלעדי, ביקשה מאביה יפתח, שייתן לה קצת זמן ככה לבכות את נעוריה ושם אומר הפסוק מימים ימימה תלכנה בנות ישראל לתנות לבת יפתח הגלעדי מה זה מימים ימימה? מסיים הפסוק ארבעת ימים בשנה אז לכאורה מה הכוונה ארבעת ימים בשנה? חילקו את השנה לארבעה חלקים ובכל חלק היה יום אחד שבו הם היו יוצאים לתנות לבד תפתח הגיל עדי. ואם כן, אתה רואה שימימה הכוונה פעם בשלושה חודשים, כי אם אתה מחלק 12 חודש לארבעה חלקים, זה שלושה חודשים. אז מתרצת הגמרא על זה שני תירוצים. תירוץ ראשון, גם אם זה נכון, שחילקו את השנה לארבעה חלקים וכל חלק היה של שלושה חודשים, בכל זאת עדיף לנו שנהיה דנים. ימים שכתוב אצל אבשלום, מימים שכתוב בבתי הרי ח... חומש, שם כתוב את המילה ימים, כמו שכתוב אצל אבשלום, שזה 12 חודש, ואין דנים את המילה ימים של אבשלום מהמילה ימימה של הבת של יפתח הגיל עדי, שזה לא ממש אותה מילה. שואלת הגמרא, ומאי נפקא מינא אם כתוב ימים או כתוב ימימה? הרי המשמעות היא אותה משמעות, ואם כן, נתן הדבר רבי ישמעאל גזירה שווה בין הפסוקים ושב הכהן, שזו הכוונה שהוא בא, ו ובא הכהן, שזה גם הכוונה שהוא בא, דורשים גזירה שווה למרות שכאן כתוב ושווא, וכאן כתוב ובא, זוהי שיבה, זוהי ביה, לומדים לא מזה הלכה לעניין נגעי בתים, לא נאריך בזה כעת, אבל בכל אופן אפילו שהמילה היא לא ממש אותה מילה, המשמעות היא אותה משמעות וכבר אתה לומד גזירה שווה, אז כל שכן בין המילה ימים לבין המילה ימימה, תלמד גזירה שווה. עונה הגמרא אני מילה שדורשים מילים גם שהן לא לגמרי דומות איכא דאיכא דדמילי, כשאין לנו דרשה אחרת שהמילים דומות יותר. אבל כאן, כשיש ימים מימים, איכא דאיכא דדמילי, שהדרשה ממש באותה מילים, ודאי שעדיף לנו מדדמילי, על פי נמות, את הגזירה שווה, מהמילה יותר דומה. ימים ולא ימימה. עוד הסבר, איכא דמרי, מה הסיבה שלא לומדים מה שכתוב ימימה? כי מינאי הדינא דכל תלתא ירחין חד זמנא. מי אמר? מה שכתוב שימים ימימה הם היו יוצאים ארבע פעמים בשנה, זה הכוונה שחילקו את השנה בדיוק לארבעה חלקים שזה יוצא כל שלושה חודשים. דילמה ארבעה זימני בשעתה, אולי הארבעה פעמים בשנה היו מחולקים. ארבעה ירחין חד זימנה, טרן ירחין בחד זימנה, פעם אחת היה לאחר ארבעה חודשים, ופעם אחרת היה לאחר חודשיים, ועוד פעם לאחר ארבעה חודשים, ועוד פעם אחרי חודשיים, וככה גם אם הלכו ארבעה פעמים בשנה, לא יכולים להוכיח ברור. כל כמה זמן הם הלכו. אז אם כן, אי אפשר ללמוד לאבשלום גזרה שווה מפסוקים שלא ברור כל כמה זמן הפסוק הזה מדבר. אז אם כן, הסברנו מניין לומדים את הדעה של רבי שאבשלום היה מגלח פעם ב-12 חודש, הוא היה נזיר עולם, ומהפסוק הזה דורשים שכל נזיר עולם, אם הכביד שערו, יכול לגלח פעם ב-12 חודש. רבי נאורי בכלל חולק על רבי, והוא אומר שאבשלום היה מגלח אחת ל-30 יום. מה הייתה? כי כשם שגבי כהנים שעובדים בבית המקדש אסור להם לגדל את השיער שהוא יהיה גדול יותר ממשך מה שהוא גודל בשלושים יום משום דאי כובד כי זה נחשב שהשיער כבד אחא נעמי כשאבשלום גילח את השיער אחרי שהשיער היה כבד עליו זה היה אחרי שלושים יום שאז איקה כובד דעה שלישית רבי יוסי אומר שאבשלום היה מגלח מערב שבת לערב שבת שכך מצינו בבני מלאכים שואלת הגמרא, אם אבשלום היה מגלח כל ערב שבת, אז במה הוא היה בדיוק נזיר? מה העיקה ביני לשאר אחוי? מה היה בינו לבין שאר האחים, הבני מלאכים, שלא היו נזירים? עונה הגמרא, ההבדל ביניהם היה, ביום טוב שחל להיות באמצע השבוע, באמצע השבת. דה אחוי, האחים שלו, היו מגלחים פעם נוספת לכבוד יום טוב. ואבשלום, הוא לא היה מגלח. זה הסבר אחד. אינא עמי, הסבר נוסף. לגלוחי כבר מן צפרא דמעלי שבתא, לגלח בערב שבת ביום שישי בבוקר. אחוי, האחים שלו כבר היו מגלחים. לעומת זאת, יהיו, הוא אבשלום, לא היה מגלח בבוקר, אלא עד לפנות ערב, עד פניה. למדנו אה, את הפסוק, ויהי מקץ ארבעים שנה, ויאמר אבשלום שהוא הולך ל לקיים את נדרו. ושם אמרנו שמשם לומדים שאבשלום היה נזיר, ויש לנו מסורת, אומר המאירי, שזה היה נזיר עולם. אבל מה זה מקץ 40 שנה? אנא 40 שנה, מה יביא דתהו? ממתי מתחילים לספור שאתה מגיע שעכשיו היה 40 שנה? מה תגיד, שזה מאז שדוד המלך נהיה מלך? זה לא נכון, הרי דוד המלך היה מלך, כל מלכותו היה 40 שנה. והפסוק הזה מדבר על תחילת המרד של בנו אבשלום, שזה היה חמש שנים לפני סיום מלכותו של דוד. אז כאן זה היה בערך שנה 35 למלכותו של דוד. אז למה זה 40 שנה? עונה הגמרא, רבי נאוראי אומר בשום רבי יהושע לקץ ארבעים שנה שעם ישראל שאלו להם מלך שביקשו משמואל הנביא שהם רוצים שהוא ימליך עליהם מלך כמו שאומר הפסוק בשמואל א' ועתה שימה עלינו מלך לשופטינו ככל הגויים הפסוק אומר ויירא הדבר בעיני שמואל ולכן מאז מנו כשרצו למנות את תחילת מרד אבשלום, התחילו למנות את זה מהמניין הזה, כי הפסוק תולה את המרד של אבשלום במה שעם ישראל מרדו בקדוש ברוך הוא על ידי שהם ביקשו לעצמם מלך. תנא ברייתא, אותה שנה שעם ישראל שאלו להם מלך, היא שנת עשר, השנה העשירית, מאז שהתחיל שמואל הנביא לשפוט את ישראל, שנת עשר לשמואל הרמתי. אומרת המשנה, אדם שמקבל על עצמו סתם נזירות, הוא אומר הרי אני נזיר והוא לא אומר למשך כמה זמן, הוא צריך לנהוג נזירותו לשלושים יום. מניין לומדים שסתם נזירות היא למשך שלושים יום? אמר רב מתנה, אמר קרא לעניין נזיר קדוש, ואז כתוב את המילה יהיה. כמה הערך המספרי, הגימטריה של המילה אי יהיה, יש כאן פעמיים יוד, שכל יוד זה 10, סך הכל 20, ופעמיים ה, hey, שכל ה hey זה חמש, אז יש כאן, פעמיים חמש זה עוד 10, בסך הכל, יהיה בגימטריה 30, תלתין, הוו. מכאן לומדים, קדוש יהיה, כמה זמן הוא יהיה קדוש? שלושים יום. בר פדה אמר, שמנין לומדים סתם נזירות שלושים יום? כנגד, אם תמנה ותספור את כל הפעמים שכתוב נזיר, נזרו, האמורים בתורה, שזה יוצא בדיוק 29 פעם. 30 חסר אחת. 29 פעמים כתוב בתורה לשון של נזירות. ואם כן, סתם נזירות זה 29 ימים מלאים, וביום השלושים הוא מגלח. טוב, שואלת הגמרא ורב מתנה שלומד ממה שכתוב יהיה, נע מנאלף שילמד גם כן ממניין הפעמים שכתוב נזיר ונזרו. אמר לך רב מתנה, מקצת הלשונות נזירות שנאמרו בפרשת נזיר, ההוא לדרשה, ואי אפשר ללמוד מהם למניין המי הנזירות. כי למשל, ממה שכתוב מיין ושיכר יזיר, לומדים לאסור יין מצווה כי יין רשות, שאם הוא נשבע... שהוא מקבל על עצמו לשתות יין, ואחר כך הוא קיבל על עצמו נזירות. הרי יש לו מצווה לשתות יין, אבל ברגע שהוא קיבל על עצמו נזירות, הוא נאסר בשתיית יין. אז הנזירות גוברת על המצווה של השבועה לשתות יין. וכן, מה שכתוב, כי אפלי, לנדור נדר, נזיר להזיר לומדים מזה, מלמד, שאם אדם קיבל על עצמו פעם אחת נזירות, ואחר כך הוא קיבל על עצמו פעם נוספת נזירות. הנזירות... השנייה חלה על הנזירות הראשונה, והוא חייב לקיים פעמיים נזירות. כשהוא יסיים את הנזירות הראשונה, יתחיל למנות את הנזירות השנייה. אז אם כן, מכיוון שהמילים נזיר שכתובים, שכתובות, הן הרבה פעמים נדרשות לדרשה, אז אי אפשר ללמוד מהם שהם נכתבו כדי למנות אותם כמה פעמים הם כתובים, ועל ידי זה לדעת כמה ימים סתם נזירות, שאדם אומר הרי אני נזיר, חייב לנהוג ימי נזירות, כמו שדרש ברפדה. שואלת הגמרא, ובאמת, איך ברפדה... דורש ממניין הפעמים שכתוב נזיר בתורה את הסכום של סתם נזיר שאדם מקבל על עצמו וכמה זה הסכום המועט ביותר של ימי נזירות שאדם יכול לקבל על עצמו. הרי באמת חלק מהם מאותם פעמים צריך אותם לדרשה אחרת. ותרצת הגמרא אמר לך בר פדה וחילק אחד מן הון דלאו לדרשה אין אפילו פעם אחת בין אותם הפעמים שכתוב נזיר שהוא מיותר ולא דורשים ממנו דרשה נוספת אז לעניין מה הוא מיותר למנות בו את הימים, כמה זה הזמן המועט ביותר של ימי נזירות. אז מוכרח שגם לגבי שאר הלשונות שכן דורשים מהם דרשה, הם גם נכתבו כדי לדעת מהם את מניין ימי הנזירות. עכשיו מביאה הגמרא קושייה על ברפדה, במשנה שלנו תנן, סתם נזירות שלושים יום. אז ביש למה לפי רב מתנניחא, סתם נזירות שלושים יום, כי לומדים מהמילה יהיה, שהיא בגימטריה שלושים. 30... אלא לברפדה שאומר שסתם נזירות זה 29 יום, קשיא, אמר לך ברפדה, היידא דאיכא, מכיוון שיש יום שלושים, יום תלתין, באותו יום דמגלח ומביא קורבנותיו של הנזיר, ועד אז הוא עדיין עם דיני הנזירות, אז משום מה אחרי השלושים, לכן כתוב במשנה שסתם נזירות זה שלושים, אבל בעצם, הימים שהוא מונה זה 29, ותשעה, ביום השלושים זה שהוא עדיין נוהג נזירות זה כי הוא צריך עדיין להביא קורבנות נזירות ולהתגלח. מכאן והלאה עד המשנה בדף זין עמוד א', הגמרא מביאה משנה שהיא תחילת הפרק השלישי בדף טז עמוד א', פשוט מביאה את המשנה כולה, מתחילתה עד סופה, ומכל חלק מנסה להוכיח לרב מתנה, לבר פדה, מנסים לדון מדברי המשנה הזאת, להוכיח האם סתם נזירות זה שלושים יום או עשרים ותשעה יום. שם בדף ט"ז תנ"ן, תחילת פרק מי שאמר, פרק שלישי, מי שאמר הריני נזיר. נו, כמה זמן הוא צריך להיות נזיר? תלוי את מי אתה שואל. רב מתנה אומר, סתם נזירות שלושים יום. לכן, הוא נוהג נזירות שלושים יום, והוא מגלח יום שלושים ואחד, אז ביש למה לפי רב מתנה, ניחא. מסתדר מאוד טוב? הוא לא מגלח ביום השלושים, כי הוא עדיין נזיר, הוא מגלח ביום שלושים ואחד, אחרי שהוא סיים להשלים את כל ימי נזירותו, אלא לפי דעתו של בר פדה הוא הרי סובר שימי הנזירות שמונים זה רק עשרים ותשעה יום, ביום השלישים הוא כבר יכול לגלח, למה הוא צריך לגלח ביום שלושים ואחד? אמר לך ברפדה, הימה סייפה. בוא עכשיו תראה את המשך אותה משנה, שמשם דווקא יש הוכחה לשיטתי. שם כתוב, מיד אחר כך, שאם הוא גילח ליום שלושים, יצא ידי חובה. איך רב מתנה יסביר את זה? אני יכול להסביר את זה מאוד טוב, כי 29 ימים ימי נזירות, הוא השלים את ימי הנזירות ביום השלושים, אם הוא גילח, הוא יצא. אז אם כן, אלא, סייפה, החלק הזה, שהוא בהמשך המשנה היא, מסייע לי. זה מסייע לדעתי, לדעת בר ברפדה, שנזרו את זה 29 ימים. ואיך אני אבאר את הריישר של המשנה, שכתוב שהוא מגלח ביום 31 זה גזירה של חכמים. כשאדם אומר, הרייני נזיר, נעשה כמו שהוא אומר, הרייני נזיר 30 יום. הרייני נזיר 30 יום שלמים. הכוונה 30 יום, כך מבארים המפרשים. לא דווקא שהוא הוסיף את המילה שלמים. אם הוא אומר הרייני נזיר 30 יום, ודאי שאסור לו לגלח ביום ה-30, כי זה בתוך ימי הנזירות. הוא צריך לגלח ביום ה-31. אז חכמים גזרו שגם אם הוא אומר הרייני סתם, הוא מגלח ביום ה-31. למה? כי הדרך של האנשים שמקבלים נזירות, הם כבר מקבלים סכום עגול של 30 יום. אז לכן, גם כשהוא אומר הרייני שבאמת סתם נזירות זה 29 יום, גזרו חכמים שהוא יגלח ביום ה-31. אבל בדיעבד, מכיוון שבאמת סתם נזירות זה יום אז אם הוא גילח ביום שלושים יצא, כמו שכתוב מיד בקטע הבא, שאם גילח ביום שלושים יצא, זה באמת עיקר הדין. שואלת הגמרא, ולרב מתנה, שהייתה לו הוכחה מתחילת המשנה, באמת הראייה של ברפדה בשבילו קשיא, אותה סיפה, שאם כתוב שהוא גילח ביום השלושים יצא, סתם לזהירות לפי דעתות יש שלושים יום, אז למה אם גילח ביום השלושים יצא? יצא את הגמרא. מחדדת בצורה יותר ברורה את דעתו של רב מתנה, שהוא כסבר מקצת היום ככולו. כשאדם קיבל על עצמו סתם נזירות, אמנם הוא מקבל עליו ל-30 יום, אבל לא ל-30 יממות של 24 שעות, אלא כשמגיע היום שלושיים, הוא נהג חלק מיום ה-30 נזירות, הוא יכול כבר לגלח במהלך אותו יום, בהמשך אותו יום, ולהביא את קורבנותיו, ולכן הוא יצא ידי חובה. ולכתחילה לא יגלה אחת שישלים 30 ימי נזירות שלמים, כמו שכתוב בתחילת המשנה. מביאה הגמרא קושייה נוספת על רב מתנה מהמשך אותה משנה ששם תנן הרייני נזיר שלושים יום שם כתוב שאם גילח יום שלושים לא יצא. קשה, אתה רב מתנה אומר שמקצת היום ככולנו, אז תחילת יום שלושים הסתיימו ימי הנזירות, אז למה הוא גילח ביום השלושים בהמשך היום שלושים לא יצא? מתרצת הגמרא כיוון שהוא היה יכול לומר הרייני נזיר והוא הוסיף הרי ננזיר שלושים יום. ודאי הוא התכוון שלושים יום שלמים. וזה כמו באומר שלמים, זה כמו שהוא אמר שלמים. ולכן, אם הוא מפורש בזמן הנדר קיבל על עצמו שהשלושים יום יהיו מלאים, ולא נאמר ביום השלשים מקצת היום ככולו, בוודאי שהוא יכול לגלח רק ביום השלשים ואחד. ובגלח ביום השלושים, אפילו לפי רב מתנא הוא לא יצא, ועד כאן דף ה'.